כתבתי הספד יפה, ואנשים בכו. אבל מה שהכי רציתי היה להזדיין איתו עוד פעם אחת. ולא לחשוב שזאת הפעם האחרונה. לספור את נקודות החן שלו, את הגדולה על הלחי השמאלית, את הוורודה על השד הימני, בין השערות. וכולם עברו מולי ואמרו, משתתפים בצערך, מן השמיים תנוחמו. בזמן הזה דמיינתי את הידיים שלו עוברות על השיער שלי, ואת מגע הזקן הצרפתי שגידל בשנים האחרונות על לחייו. הייתי גוזרת לו אותו בזמנים שגדל פרח, עם המספריים הקטנים של הציפורניים, ואחר כך נותנת לו נשיקה ארוכה, לבדוק שגזרתי מספיק קצר את שערות השפם, שלא יפריעו לשפתיים.